בית מעוצב, והפעם במושב, בואו ניכנס. אנחנו בבית במושב. בית כפרי במהותו, הרבה עץ, חומרים טבעיים. כשאן ויינטראוב המעצבת נכנסה לסטודיו שלנו ברמת השרון, היא ביקשה להלביש את הבית. בית כפרי במהותו, והבקשה הייתה למצוא בדים כליליים, אווריריים, נעימים, מתאימים למשפחה עם חמישה ילדים קטנים, ועדיין משלימים את המראה הכפרי של הבית. בואו נראה מה בחרנו. לחלל הציבורי, שזה סלון, פינת אוכל ומטבח, נבחרו בדי פשטן מעורב, פשטן שיש בו גם סיבים, סיבי כותנה, ככה שהוא כביס, והוא נוח מאוד לתפעול, אבל עדיין הוא שומר על המראה הטבעי שלו. בסלון וילונות הסתה רכים ונעימים, שכשפותחים אותם, יש מבט אל הגינה הנפלאה שמחכה מעבר לחלון. ובמטבח ובפינת האוכל השתמשנו באותו בד, אבל תפרנו מהם וילונות רומיים, וילונות שנאספים כלפי מעלה, והרקות שברומי ערך משלימה ומתכתבת עם המראה הכפרי של כל הבית. הגוון של הוילון הוא גוון שמתכתב עם גווני הקירות, ככה שנוצרה פה איזושהי שפה אלגנטית, נקייה, עדינה, כפרית במהותה ובבחירת החומרים. זאת פינת המשפחה. האווירה פה מאוד חמה ואינטימית, והבדים שנבחרו פה הם בדי פשטן למיניהם. הוילון הרומי שנבחר לפינה עשוי מבד כותנה מודפס בצבע טורקיז, כדי להכניס עוד נגיעה של צבע לתוך הבית שהוא כפרי במהותו. וגם קריות ענוי שהתווספו לספה הם בגוונים שונים של טורקיז שמשלימים את המראה הכפרי בבית. בחדר הזה ממש שומעים את השקט. נכנסים ומרגישים את הרוח ואת הרוגע. הוילונות שהאור חודר דרכם, וילונות כותנה עם נגיעות קטנות של אדפס נקודות. זה מקיפים אותנו ונותנים אור מאוד רך ונעים לחדר. הצבעים שנבחרו צבעים מונוכרומטיים, וטפט בגוון מעט ילדותי שנותן לנו תחושה של חדר ילדים. פשוט כיף לבוא ולהירגע פה. אנחנו בחדר שינה. האווירה בחדר השינה היא כפרית, כמו בכל הבית. הצבעוניות שנבחרה היא צבעוניות רכה של תחלחלים, חומים, גוונים רכים ורומנטיים. הבדים שנבחרו הם בדי פשטן. חלקם פשטן 100%, חלקם פשטן מעורב, שניתנים לכביסה, קלים לטיפול, במיוחד שיש חמישה ילדים קטנים בבית שגרים ומסתובבים. והרבה מאוד בתים חדשים שנבנים בימים אלה משתמשים בתריסי הצלון החיצוניים כדי ליצור הצללה והאפלה בבית. לעתים הם לא מספיקים בחדרי שינה ליצור חושך מוחלט, ומי שזקוק להם צריך פתרון נוסף כדי להעצים את החושך בחדר. במקרה הזה אנחנו התקנו כאן שכבה של וילונות דואט האפלה שמותקנים מתחת לוילון הרומי, ככה שבמשך היום ניתן להעלים אותם על ידי זה שמרימים אותם כלפי מעלה, ורק בשעות הערב מורידים אותם והם יוצרים לנו את ההפעלה הרצויה. גם כאן, ביציאה החוץ על הגינה המקסימה, נוספה שכבה של וילונות ההפעלה כדי להעצים את ההפעלה בחלל, מתחת לוילונות הפשטן המדהימים שיוצרים את האווירה הרכה והרומנטית בחדר. להשלמת המראה הרך בחדר יצרנו ראש מיטה בגוון
משלים לגוונים בחלל, וכמובן גם שתי קריות רכות ופלאפיות שמאוד נעים להיזרק עליהם כשנכנסים לחדר שינה. במטבח יש חלון גדול שפונה למזרח. בשעות הבוקר כשהשמש זורחת, השמש חודרת לתוך המטבח ומאוד קשה להתנהל כשהשמש קופחת. לשם כך תפרנו וילון רומי מאותו בד שמופיע בכל החלל המרכזי, בד פשטן מעורב, והוספנו לו ביטנה עדינה שלא משנה את המראה, אבל משמשת חיץ כנגד השמש הקופחת. והיום אפשר להתנהל במטבח בכל שעות היום. באווירה כפרית וקסומה שכזו, אנחנו מזמינים אתכם להצטרף לבית הבא שלנו ולבקר אותנו אצלנו בסטודיו. להתראות.